הרדמה היא פעולה רפואית שמתבצעת על ידי רופא מרדים. המטרות העיקריות של ההרדמה הן מניעת כאב בזמן הניתוח ולאחריו, מניעת תזוזה של המנותח בזמן הניתוח והרפיית שרירי המנותח על מנת לאפשר את הניתוח. המפגש בין המטופל ובין ההרדים מתחיל בעצם לפני שהחולה מגיע לבית החולים לצורך הניתוח. הוא מתחיל במפגש במרפאה טרום ניתוחית, שזו הזדמנות לרופא המרדים להעריך את מצבו של המטופל, להחליט על תוכנית הרדמתית, לעדכן את המטופל בכל הדברים שרצוי שהוא ידע לפני הניתוח, וזה גם הזדמנות למטופל לשאול שאלות ולקבל מידע על סוג ההרדמה האפשרי והמומלץ ועל איך הוא צריך להתנהג לפני הניתוח. המרדים מלווה באופן צמוד את המטופל לאורך כל הניתוח ועד המעבר לחדר ההתאוששות. במהלך הניתוח הוא יוסיף תרופות מתרופות שונות שדואגות גם לרכיבים של השינה, שיקוך הכאבים וההקלה באי נוחות שכרוכה במעבר של ניתוח. אבל לא פחות חשוב מזה, הוא שומר על מצבו הפיזיולוגי של החולה, כלומר מוודא שהלב וכלי הדם עובדים בצורה תקינה, שלחץ הדם תקין, שהדופק תקין, שהנשימה היא בסדר, שהחמצון הוא קיאות, שתפוקת השתל היא תקינה. וכל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, ולעיתים הם דורשים התערבות של המרדים, הן על ידי תרופות או הן על ידי אמצעים אחרים, כדי לשמור את המצב הפיזיולוגי של החולה בצורה האופטימלית, ולהקל עליו את ההתמודדות עם העומס הפיזיולוגי שהניתוח לעתים קרובות מעמיס על הגוף. אחד מסוגי ההרדמה הוא הטשטוש. טשטוש נועד למצבים שבהם הפעולה אינה כואבת מאוד או כרוכה באי נוחות מאוד גדולה. תרופות שמאפשרות למטופל להישאר בהכרה, אבל להפיג את החששות והאי נוחות שכרוכות בזה. הרדמה כללית היא הליך המבוצע באמצעות תרופות הגורמות למעין איבוד הכרה מבוקר ונשלט. את כל האפקטים האלה אנחנו משיגים על ידי שילובים של תרופות שונות ומגוונות שאנחנו המרדים משתמש בהן כדי להשרות את ההרדמה ולהחזיק את ההרדמה במהלך הניתוח. לעתים קרובות מאוד בגלל התרופות יש הכרח להשתמש במכונת הנשמה ששומרת על הנשימה של החולה בצורה טובה, כי החולה המורדם עמוק לא יכול לנשום בצורה מספיק טובה. בתום הניתוח עובר המנותח לחדר התאוששות. בחדר התאוששות יש צוות סיעודי ייעודי שמיומן בטיפול בתופעות שיכולות להיות אחרי ניתוחים ואחרי הרדמה, והם ערוכים לטפל בבעיות האלה. לדוגמה, אם יש כאבים אחרי ניתוח, הצוות בחדר התאוששות יודע להעריך כאבים ולטפל בכאבים בצורה מיטבית. כמו כן, חלק מתרופות ההרדמה יכולות לעתים לגרום לתחושה של בחילות או הקאה, וגם בזה אנחנו יכולים וצריכים לטפל. ולעתים, גם כתוצאה מתרופות ההרדמה, יכול להיות מצב של בלבול שבדרך כלל אורך זמן קצר. הבחירה בסוג ההרדמה נעשה על פי העדפות של המנתח, של מורכבות הניתוח, של מיומנות והעדפות המרדים, ולא פחות חשוב, אולי אפילו יותר חשוב, רצונות והעדפות של המטופל. סרט זה מוגש באדיבות בית חולים אסותא.